לשאול כאן שאלה באולפן, וחשובה לי מאוד גם דעתך, דנה. השר בן גביר בעצם מסבך את היחסים של מדינת ישראל עם הממשל האמריקני. הוא אומר בריאיון לוול סטריט ג'ורנל, במקום לתת לנו תמיכה מלאה, ביידן עסוק בלהעניק סיוע הומניטרי לעזה, סיוע שמגיע דלק והמזון, מגיע לחמאס. אם טראמפ היה בשלטון, אומר בן גביר, ההתנהלות של ארצות הברית הייתה שונה לחלוטין. זה לא עושה טוב למערכת היחסים בין שני הממשלים. אני חושבת שזה בעיקר מעמיד את הממשל באיזה פליאה, איך זה יכול להיות, איך יכול להיות שהממשל של ביידן נעמד בצד ישראל, באמת באופן חסר תקדים, כשביידן ממש משלם על זה מחיר מוחשי בבחירות שלו. אני לא חושבת שמנהיג אחר היה מוכן ללכת כל כך רחוק כדי לטובת ישראל או מדינה אחרת, שהוא יודע שזה פוגע בבייס שלו, כי אנחנו יודעים כמה הבייס חשוב למנהיגים אחרים. והאמריקאים שואלים, איך, מה, אתם לא רואים מה הוא עושה בשבילכם? אתם לא יודעים מה הוא עושה בשבילכם? עכשיו, נתניהו אומר בישיבת הממשלה, אני לא צריך עצות, ואנחנו יודעים להתנהל עם ארצות הברית, אבל בסוף יש גם את העניין הציבורי. וללא ספק שבן גביר החליט עכשיו שהוא הולך על המגרש הבינלאומי, אז אנשים בממשל, המצביעים, רואים, אומרים, מה? אנחנו נותנים להם, וככה הוא מחזיר לנו. זה באמת פיגוע מאוד משמעותי, אבל זה מתחבר לעוד משהו. תראה, נתניהו מנהל שיח ושיג מאוד אינטנסיבי עם הבית הלבן על הנושא הסעודי. דרמר היה שם שבוע שעבר, הם בחדרי חדרים מגיעים להסכמות, ואז בחוץ השר שלו מדבר ככה והוא מדבר ככה, ואני חושבת שזה בהחלט יוצר איזושהי סיטואציה שבה בשורה התחתונה, צהל, שר הביטחון, כולם אומרים, תנו לנו לעשות את העבודה שלנו, ובסוף בגלל שיקולים פוליטיים ושיקולים של בייס, הדברים לא קורים וזה יעלה בדם. ישראל זיו, מה עושה לצמרת צהל, אמירה מהסוג הזה של השר בן גביר? זה מכת פטיש על הראש. אתה מדבר על האמריקאים או שאתה מדבר על אני מדבר על צהל. איך צהל, שכל כך חשוב לו, מערכת היחסים, עם הפנטגון, עם הממשל האמריקני, לחימושים, לציוד, לשיתוף פעולה, מה הוא מקבל? שמע, האמת, שאם בן גביר היה חשוב, זה היה איום ונורא. מכיוון שבן גביר הוא לא חשוב, כולם מבינים שהוא בסך הכל פוליטיקאי די נחות, מקושש קולות. אין לו שום משמעות. גם הוא מבין שאין לו משמעות. לכן הפה שלו מאוד משוחרר ולשונו משוחררת. הוא כל הזמן עושה סיכולים ממוקדים על כל דבר שקיים בתוך האחריות הזאת, אך ורק על החשבון הטוויטר שלו והניסיון שלו לקושש קולות. ולכן אני חושב שכל ניסיון להעמיק בזה, הוא וביידן, בוא. אני אפילו לא יודע איך להתייחס לדבר הזה, אתה יודע. ברור. הרי שנינו צריכים לשאול את השאלה המאוד פשוטה. חס וחלילה, ביידן והאמריקאים לא היו פה, באיזה צרה צרורה מדינת ישראל הייתה נמצאת בה. ודאי. לעומת זאת, אם בן גביר לא היה, היה טוב. אלוף במילואים ישראל זיו, אני מודה לך מאוד.